טוב, חבר'ה, שקט, היום ארוך והמלאכה מרובה, ואנחנו נתחיל דווקא עם אלה שעזבו אותנו ונטשו אותנו בכיתה י', י"א, י"ב. כן, אנחנו... אפקטים כבר על ההתחלה, זה יופי. עכשיו אנחנו רוצים באמת להזמין, מה שארנון אמר, את גיל ואורי. קטע של רצינות. אנחנו עכשיו הולכים לעשות קטע מאוד רציני. אני מבקש להפסיק עם החוש הומור הזה. הקהל מתבקש לקום על רגליו לשם קריאת האזכור. מחזור ל"א. כל הקהל מתבקש לקום עכשיו על הרגליים. זה מאוד רציני, מאוד מכבד את מחזור ל"א. שעזבו אותו במשך שנה. סיימון אל, קיבוץ גדולות. בועז זוכר, קיבוץ ארץ. רם אקפי, מקום לא ידוע. ענבר זיאלונקה, קיבוץ אורן ארץ. ענבר פנחני, קיבוץ נירם. עינב לימון, קיבוץ מורחי. חגית פלד, קיבוץ מרחה. רותם נווה, קיבוץ כפר עזה. עידו חילי, קיבוץ נכר. תומר רבקוב, קיבוץ דורות. נדב רק, קיבוץ דורות. שי ברמן, קיבוץ אירם. נוי לנקו, בקטע רציני, בבקשה. קיבוץ מחלות. אבינום בן שושה. אחד המושבים. איילת צפרי, קיבוץ דברם. אגר לסקה, קיבוץ מפלסים. מור אניה, קיבוץ מפלסים. אני מבקש, כפיים במונדן. בוגרת המחזור, האישה הכי בוגרת במחזור הזה, דרך אגב. עידו בן דותן, קיבוץ מור חי. הרבה מבינתי להשתכן. גבי זרביב, קיבוץ נירה. אוהד ריינה, קיבוץ ארץ. רונן כהן, משה כוחה. יפה זנה, שדרות. גלי בר, שדרות. ואלה האחרונים. איתי ברזון, קיבוץ כפר עזה. יובל כהנא, קיבוץ כפר עזה. ליאור יעקבי, קיבוץ גבים. דניאל צעירה, קיבוץ ארץ. עמי רוסקס, קיבוץ כפר עזה. אני אקרא את השיר הבא, זה קשור אליי מאוד ללב. אדם יוסף, קיבוץ נחלות. חבר גיר, קיבוץ מבין. נמרוד ג'רגסקי, נכון? קיבוץ מפלסים. אמנון פיירמן. הוא חזר, לא? אבינועם בן שושה, לא אמרת. רבותיי, ועכשיו אנחנו רוצים... הייתי היקר להתחיל לכם משהו. בבקשה, קבלו את זה ברצינות. לא, זה עדיין חלק מהשבוש. שבוש! זה החלק הכי רציני בקטע הזה, אז בבקשה, לקחת את זה ברצינות. שני חברים נוספים, שבעזרתם העלו את רמת האבסורד מכאן. הסיפור הנפלא הזה, שבלעדיו ההיסטוריה הייתה נראית אחרת. רבותיי, מי שפתח פה שורה חשובה. וכמו שאתם יודעים, אני וגיל דוגלים במשפט הידוע של המקרא או התלמוד או מה שזה היה, יין ישמח לבב אנוש. היינו רוצים לשתות לכבוד שני החבר'ה האלה בעיקר, ולכבוד כל המקום הנפלא הזה שההיסטוריה הייתה פשוט נראית בלעדיו אחרת, לאותם חבר'ה שעזבו את המחזור ובטח היום כבר עושים משהו הרבה יותר טוב. לפתיחת היום הנפלא הזה אנחנו נפתח פה בקבוק שמפניה ו... מה? זה מה יהיה? זה לא שמפניה!